בגדול, אנחנו נלך היום ללמוד על ציפורן חודרנית, איך לרפות ציפורן חודרנית. ההתנהלות של ציפורן חודרנית בעצם, אנחנו מתחילים קודם כל, מאבחנים את הבעיה, שמים את הרגל ישר במים סבון. על מנת שהסבון עם מים חמים ילקחו את הציפורן. בערך כ-10 דקות עד רבע שעה ציפורן אמורה להיות בתוך המים. חייבת. ולמה? רוב הרופאים בעצם, ההבדל בינינו לבינם, שהם עושים זריקה, הם עושים את הרגל בתוך מים בכלל, עושים זריקה, אם לא 2 או 3, מרדים את הבוען, והם נוטים לעקור את הציפורן, או מקסימום גוזרים רבע מהציפורן, והם פוגעים במקום הבריא, שזה בעצם, הם משיגים תוצאה הפוכה ועושים נזק. הרופאים עושים נזק בציפורן חודרנית. ההבדל בינינו לבין הרופאים, שאנחנו עובדים, יש לנו זמן להקדיש לציפורן חודרנית. לרופא אין לו זמן. בדיוק 5 דקות אתה בחוץ. וכן הלאה. אוקיי, נכנסים, יוצאים אצלנו. יכול להיות בין 20 דקות לחצי שעה לציפורן חודרנית. להקדיש. אוקיי? עכשיו, החשוב ביותר בעצם בציפורן שבא לקוח לציפורן חודרנית, החשוב ביותר זה שאנחנו קודם כל להרגיע. המטרה שלנו זה להרגיע את הלקוח, והלקוח בא בפחד מהרופאים שעקרו לו, או לא משנה מישהו נגע לו ובטוח הכאיב לו. מה שאנחנו לא נקים ולא נעשה זריקות ולא נוציא לו דם ולא נשים לו אפילו תחבושות. זה ישמע קצת הזוי, כי בא בחור או נער או ילד עם ציפורן חודרנית, ושמה הוא בא? הוא בא ומתלונן על כאב. כשאנחנו רואים את האצבע, רואים ישר שהיא דלקתית. עכשיו, אצבע שהיא דלקתית, זה אומר שברגע שאנחנו נוגעים בה, זה כואב לו. כואב לו מאוד. לכן, אנחנו שמים את הרגל בתוך חומר, למים חמים עם נוזל, סבון נוזלי בלבד. אתה מבין מה אני מבין? הוא מבין אבליס. מה? יש לו בתוך המים, אחרי שהבחנו את הבעיה, 10 דקות עד רבע שעה. בעשר דקות עד רבע שעה אנחנו יושבים ומסבירים לו בעצם מה זה ציפורן חודרנית ולמה זה קורה לו ואיך אפשר למנוע את זה, את הציפורן החודרנית, אוקיי? אז הנה, בא לקוח, הוא יושב עכשיו מולנו, שמנו לו את הרגליים במים, עכשיו אנחנו הולכים להסביר לו. כאילו אני מסביר להם, כאילו אני מסביר לכם, כאילו אני מסביר לו. עכשיו, ציפורן חודרנית ממה היא נגרמת בעצם? יש איזה 4 סיבות שאני יודע עליהן, שהן נגרמות כתוצאה מגזירה לא נכונה. גזירה לא נכונה זה אומר שאני אתן לכם דוגמה. גזירה למשל לא נכונה, זאת אומרת שאנחנו גוזרים את הציפורן במצב כזה, כן, היא גודלת, ואנחנו גוזרים אותה ונוגעים בצדדים, נוגעים פה, נוגעים ישר, משחקים עם הציפורן איך שרוצים. יש זה טעות ואני אסביר את זה עוד מעט. הסיבה השנייה זה נעל שפיצית,
שיש כאלה צעירים שאוהבים לנעול נעל שפיצית, וזה בעיה, כי כל האצבעות שלה בעצם, האצבעות בתוך הנעל בצורה כזו. ואז פה נלחץ הבשר וגורם לציפורת חודרנית. סיבה שלישית, זה מישהו שדרך על הרגל. בשמחות, עובדים, שמחים, מישהו דרך על הרגל, אתה ממשיך לשמוח, אתה ממשיך לקול, אתה לא שם לב. אבל ברגע שהציפורן גודלת בצורה כזו, גודלת ישר. ברגע שגנגו לה בציפורן, היא קיבלה זווית. ואז היא גודלת עקום. ברגע שהיא גודלת עקום, היא מתחילה להיכנס. ברגע שיש לה זווית, היא גודלת, היא מקבלת כבר זווית. הזווית הזו נשארת לאורך כל הדרך. אוקיי? עכשיו, סיבה רביעית, רצוי מאוד לגזור ציפורניים כל שבועיים. לא כל שלושה שבועות ולא כל חודש. נעליים? של רגליים? רגליים, כן. יש כמה חצי של רגליים? אני פעם של חודש. כל שבועיים, ואני אסביר לכם למה. בואו ניקח את הבוהן למשל. אם אנחנו רואים, עבר שבועיים, והיא עברה את הקו של הבשר, עברה אותו. עכשיו, אם אנחנו נותנים מכה, פה, מה אנחנו מגשים? בציפורן, לא בבשר. נוגעים בציפורן. אז מה קורה? הרגל היא בתוך הנעל, לעולם היא לא כמו כפפה ליד. היא תמיד זזה בתוך הנעל. ובחודש אוגוסט, בתמוז, אב, חם מאוד, והאור מתרכך של הנעל. בכל הצעד שאנחנו עושים, הרגל זזה בתוך הנעל. אוקיי? אין דבר כזה כמו כפפה ליד. אני יכול להוכיח לכם שאנחנו יורדים ירידה, האצבעות הולכות קדימה, אוקיי? עכשיו, מה בעצם, איך אפשר למנוע את זה? כל צעד שאנחנו עושים, האצבע מקבלת מכה. אז זה כמו ככה. זה כמו שהיא גודלת שני צעדים קדימה, וטק צעד אחורה. שני צעדים קדימה, טק צעד אחורה. וכך אכן הלאה. ואז היא בעצם, בוא נגיד, במילים הפשוטות, הציפורן כבר נלחצת, ולא מגיבה טוב. אז היא מתחילה, אם לא נותנים לה לגדול, אז היא מתחילה להילחץ פה, היא מתחילה להיכנס בצדדים. לכן צריך לגזור ציפורן, שהבשר והציפורן יהיו באותו קו. ויש כאלו טיפסי נשים. מה? יש טיפסי נשים אסור. לא לתת לבשר לעלות על הציפורן. אני רוצה שתבינו. יש מלחמה קיומית, יומיומית, בין הציפורן לבשר. מלחמה. הבשר דוחף את הציפורן, והציפורן דוחפת את הבשר. ככה 24 שעות. מי שהכי חזק, זה כמו שאני והוא עכשיו עם הכתף, אחד עם הכתף, מי הכי חזק מנצח. אוקיי? ככה הוא בין הציפורן לבשר. אנחנו לא מרגישים את זה, אבל זה תהליך. התהליך הזה שברגע שהציפורן יושבת על הבשר, אז יש שלום בית. ציפורן, הכל בסדר, מי מנוחות, אין בעיה. ברגע שהבשר על הציפורן, יש בעיה. מתחילה הבעיה. ואיך זה נגרם בעצם? אתן לכם דוגמה. אנחנו מקפידים מאוד שהציפורן גודלת לגזור ישר. כל הזמן. היא גודלת, אתה יכול להסתכל גבריאל? היא גודלת, אנחנו גוזרים ישר. גודלת, לגזור ישר. גודלת, ישר. זאת אומרת, זה יוצא כמו צורת חטא. כן? פה פינה, עד כאן, פה פינה וכאן. הציפורן יושבת ככה, ככה וככה. אוקיי? עכשיו, אם יש באמת פה בפינה השפיץ הזה הוא חד, אז לקחת פסירה וטיפה לשייף אותו. אבל לא להוריד. הרבה אנשים נוטים לעשות טעות בציפורן חודרנית. לגזור את הפינות, גוזרים אותן. קצת לחץ לו, אבל לחץ לי, אומר לי, זה כאב לי, אז גזרתי. הוא עשה טעות. אתם זוכרים מה אמרנו שציפורן הזו דוחף את הבשר, והבשר דוחף את הציפורן? עכשיו, ברגע שהוא גזר פה בציפורן, מה נוצר מצב? כמו אזור ריק, שטח ריק.
כמו מגרש ריק. מפה הוא גזר, מפה לפה, אין, לא ציפורן. עכשיו הבשר, מה הוא עושה? הבשר, הוא רוצה לדחוף את הציפורן, אין לו את הציפורן. הציפורן רוצה לדחוף את הבשר, אין לזה, יש רווח ביניהם. מישהו גזר פה בצד. לכן, מה קורה? הבשר, הוא גודל יותר מהר מציפורן. הוא גודל, שימו לב, בצורה כזו, ונהיה כמו גל של ים. גודל ונעצר. הוא לא יכול לעלות יותר. אני מדבר על הפינה הזו. ואז הוא מחכה, והוא מתקשה. הוא נהיה כמו ציפורן. החגורה הזו פה, היא לפעמים קשה כמו ציפורן. ולכן, מה קורה לציפורן? ציפורן גודלת כמו צב. יותר לאט. גודלת, גודל, מגיעה לפה. עכשיו שימו לב. אמרנו שאם היא על הבשר, אז אין בעיה. אבל שימו לב לאן הגיעה לפה. כי הגל כבר מחכה לה, הבשר. ואז מה קרה? היא רוצה להמשיך. היא רוצה להמשיך. היא רוצה לדחוף אותו, להמשיך, היא לא יכולה. כי הוא פה עוצר אותה. כן? הוא מונע אותה מלהמשיך. לעלות היא כבר לא יכולה. כבר מאוחר. אז מה קורה? שימו לב. מה קורה לציפון? אין לה ברירה. היא נכנעת לבשר, והיא נכנסת עד לפה. פה היא לא יכולה יותר להמשיך. היא נכנסת לבשר, ובתוך הבשר, פה, היא מתחילה לחפור. מתחילה ללחוץ, מתחילה לעשות חתך, לפצוע, נהיה פצע. פה מתחיל להיות אדום, בצד הזה, פה. מתחיל להיות אדום, זה או פה או פה, כן? מתחיל להיות אדום, נורא כואב. נורא כואב. והיא לוחצת, מתחיל להיות מוגלה. האזור הזה מתחיל להיות מודלק, האזור הזה. היא מדלקת, אוקיי? ולכן, מה עושים? מגיעים למצב שאין ברירה, מאוד כואב, הולכים לרופא. מן הסתם, דבר הכי חשוב זה לרופא. הולכים לרופא, דוקטור, כואב לי. ציפורן, תראה מה קרה לי. כואב לי, אדום, מוגלה, מה אני אעשה? הדוקטור מסתכל, יש לך ציפורן חודרני, קח משחה. הרופא המשפחה לא בזה, רק חירוג הזה. הרופא המשפחה לפני חירוג, הוא חושב שהוא יודע יותר טוב מחירוג, אז הוא מה עושה? נותן משחה. קח את המשחה, הולכים הביתה, שמים את המשחה, אני רוצה להגיד לכם, כמו כוסות רוח למה. למה? הציפורן ממשיכה לחדור, היא גודלת. היא לא עוצרת באדום. ואז המשחה לא יעזור. הוא בא לדוקטור עוד פעם, דוקטור, תראה, זה השתפר לי קצת, אבל כואב לי מאוד. טוב, קח אנטיביוטיקה. מנסה לדחוף לו כל מיני דברים, זה לא נעים. הציפורן לא מכירה לא אנטיביוטיקה ולא משחות. לא מעניין אותם בכדורים, היא ממשיכה להפוך, היא גודלת. המצב האופטימלי של הציפורן היא עד פה. אבל מה? בגלל שהוא עוצר אותה פה, אז היא מתחילה להיכנס. החלק המיותר פה הוא בעצם לא מחובר לבשר. אנחנו באים בעצם, מה עושים? המקום הזה רך, לוקחים את הצוות, מכניסים אותו לפה. אנחנו לא נוגעים בבשר, מכניסים קצת מרימים, מכניסים מרימים, מכניסים מרימים. לא נוגעים בבשר, הבשר הוא מאוד כואב. זו שיטה שלא כולם יודעים את זה, תלמדו את זה טוב. ואז טק אנחנו חותכים, ומוצאים את החתיכה מפה. מה נוצר לנו פה? תעלה, פצע, פתוח. ואז מה קורה? אנחנו שמים משחה, סימפטומצין, טריולון, כל מיני משחות, כן? אנטיביוטיות, שלשים פה, שולחים אותו הביתה לעשרה ימים עד שבועיים, תלוי במצב של הפועל. של הפצע, ואז נניח זה שבועיים, אוקיי? ואז הוא בא, אחרי שבועיים, חוזר אלינו. הוא שם כל יום משחה. כל יום משחה ושם פלסטר. לא תחבושות, רק פלסטר. אוקיי? הוא הגיע, במקרה הטוב, המשחה, כבר ברגע שאין התנגדות לציפורן, אם תחשבו, כל משחה אנטיביוטית יכולה לעזור. כי אין לה התנגדות של ציפורן. בואו נבוא לא קיימת, אנחנו הוצאנו אותה. ואז זה מתחיל להבריא, האדום יורד, הכל. מתחיל להבריא פה. ברגע שהבריא, יפה, אנחנו מסתכלים על הציפורן,
עדיין יש טיפה נפיחות, עדיין הציפורן, יש פה קצת בפנים, עוד קצת חתיכה אולי. אז אתם תראו את זה שאנחנו בהמשך, אם יש עוד קצת משהו לעשות, עושים את זה בשלב הבא. עכשיו אנחנו עכשיו נגזור לו, והוא ייקח, הם נגזור להם, הם יקחו אנטיביוטיקה, סיטומיצין, זה משחת עיניים הקטנה הזו, כל מיני זה, ונזמין אותם שבוע הבא. שבוע הבא אנחנו נראה את המצב של הציפור. ששאלה, אם אנחנו רואים ציפורן, שבקצוות יש פטריה, אתה בכל זאת שומר על צורת הציפורן ולא גוזר את הפטריה? לא, אם יש פטריה מותר לך לגזור את הציפורן בפינות שבעצם שאסור בגלל ציפורן רובני. מותר לך לגזור. למה? כי ברגע שעשית את זה, אתה מנעת את ההתפשטות של הפטריה. בוא תחשוב רגע, אתה עזרת בציפורן חודרנית, אבל העלמת את העין שלך מהפטריה. לא, מבחינת אתה אמרת לשמור על צורת הציפורן. במקרה הזה, אם יש פטריה, ללכת על הפטריה, להוריד אותה. ומה אתה עושה? אתה עושה, כאילו, נגיד אם פטריה לוקחת פה חלק, אתה עושה ככה או איך פסטור? אנחנו נראה, אני אסביר לכם עוד מעט, אסביר לכם על חי, מה שנקרא, עם ציפורן פטרייתית, בסדר? בזמן, אנחנו נעשה לנו הדמיה שכאילו יש לו ציפורן פטרייתית או לא, ואז אנחנו נראה לכם מה אנחנו עושים, בסדר? כי יש הרבה, לא בסדר, כי אנחנו בעצם כבר יכולים לחתוך, לא, לגזור לו. זה... ועכשיו לא יכאב לו במצב הזה. חשוב מאוד לדעת, מאוד פסיכולוגיה. יש הרבה פסיכולוגיה פה, בלקוח מאוד להתחבר אליו, לדבר איתו, להסביר לו. ברגע אתה נותן לו הרגשה טובה, אז קל לו יותר. על אף אחד שהוא בא, רואה את זה, רואה פה, רואה את זה, בקליניקה הוא מפחד, הוא בלחץ, הוא בא גם ככה בלחץ, עם כאבים. אז מאוד חשוב. לא, לא, לא לילדים. מותר, בדרך כלל הילדים באים עם האבא. אתה יודע, תדע שילד לא בא אף פעם לבד. הם באים תמיד עם האמא או עם האבא. האמא לחוצה. איך? האמא לחוצה. האם דוד. איך? כל הציפורניים, או רק הבוין ישר צריך לעשות. איך? כל הציפורניים נגזור ישר. לא, לא. ביד... ההבדל ביד וברגליים, זוכרים שמה אמרתי לכם מה ההבדל? בין הרגליים לידיים, מה ההבדל? אם אתה זוכר? הרגליים הוא פתוח. מישהו זוכר? כן, הכל שבוע, פתוח. לא הבנתי. פתוח, כן, כמו שאמרתי. מה זה פתוח? אבל גם אם אני... אנשים לא בנעל ותמיד אתה מפקח עליהם. יש לנו שליטה על הידיים. יש, אבל אם אתה גוזר עקום, יקרה לך. אז אני אסביר. אני, כשאני מוציא את האור, יש אור כזה שאתה מוציא, אבל נהיה פה מוגלם. אז אני אסביר לכם, עוד פעם. אבל רגע, גם ברגליים נגזור ישר את כל האצבעות, או רק את הבוין? כל האצבעות. למה? אני אסביר לכם. כי הידיים הן חשופות. חשופות לאור, לשמש, אוויר. אתה מבין? יש לנו שליטה עליהם. כל דבר קטן, כל פיפ קטן, אנחנו ישר מסתערים עליו ומנקים אותו. אוקיי? מסדרים אותו. יש לנו ברכת המזון, כל הזמן אנחנו רוצים ידיים. כל הזמן יש לנו שליטה, קצת לחלך, תשאר רוצה. לעומת זה, האצבעות ברגליים, בתוך הנעליים, בין 14 ל-16 שעות. הרגליים בתוך הנעליים, בין 14 ל-16, תבינו איך הרגל בפנים, אם אני אקח אחד מכם, אני אשים אותו בחוץ, באוגוסט, אשים לו רק גרב, 10 דקות, רבע שעה, הוא יעיף את זה מעליו, הוא לא יכול לנשום, חם לו, מזיע, לך. אותו דבר הרגל, היא ככה מרגישה. ועכשיו, אם יש לנו בעיה ברגל, אנחנו מגלים את זה רק אחרי 15-16 שעות, אוקיי? ואחרי 15-16 שעות, אנחנו בעצם, מה רואים? יש לנו איזה בעיה. עכשיו, אנחנו באים עייפים, אחרי עבודה, אחרי לימודים, אז יש לנו בעיה קטנה. נו, אז מה? איך אומר ביבי? אז יהיה זה, אז מה? אתה מבין? אז יאשימו אותו משהו, זה שטויות. אז פה אותו דבר. אז מה זה שאתה, אין לך זמן, אתה לא מתייחס. פתאום הילד בא, פתאום זה, עברת. למחרת עוד 16 שעות. למחרת עוד 16 שעות וכבר אתה בעיה בפנים. אתה מבין? אז אתה מסתכל, וואו, אני לא יודע לעשות, אבל עזוב את זה עכשיו. לא כואב, לא רואים את זה. בתוך הנעל, יאללה, ממשיכים. זה קו מחשבה. זה ההבדל
בין הידיים שהן חשופות לאור, ואתה רואה, יש לך שליטה עליהן, לבין הרגליים שבאצבעות של הרגליים בתוך הדבר. שזה יש לנו את רוב הבעיות. אין, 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 אין מקרה של ציפורן חודרנית, בא לי אחד רק מתוך ה-20 שנה שאני מכיר, אולי אחד או שתיים, באו לי לציפורן חודרנית ביד. אין דבר כזה. זה נדיר. זה נדיר מאוד. ובשביל זה ההבדל ברגליים. זה גם עוזר בקלות. טוב, אנחנו בעצם, יש לכם שאלות? עכשיו אני רואה עכשיו, התחיל אצבע. אנחנו עכשיו ניגש. אמרתי לו, אני כבר אמרתי לו כבר מיד, אצבע חותכים, נחסך בעיות. שם עוד שאלה. אתה משתמש באמת במשהו לשקף כאבים כאן בחוץ, או ש... אנחנו בדרך כלל, שמים את ה... אגב, דיברת איתי על ה... דמיני את המלחש משם, בבקשה, רינה. אבא שלי מועל. אז עשה בתחבושת הראשונה קצת, שיהיה לחוש. נכון. די לחוש. ככה, הוא מציע את זה, זה בתוך מוסה. זה סך הכל 10%. מה זה? הוא שם לי פעם אחת. אתה התכוונת לזה או שמעת לספרי? יש קרמים. אבל מה זה? זה לא הספרי. איזה חול? ספרי כתוב. כתוב ספרי. כן, אבל זה... זה נהיה קר. זה לא... זה לא תרסיס. יש קרם אמלה? מה? יש קרם אמלה? זה עושה קר ברגל. לא. לא? לא. יש כזה עזמה שאני... לא, יש משהו אחר. יש מקפיא. חומר פעיל. משהו אחר. עשרה שמה. משהו אחר, יש משהו שמקפיא לי את השם הרבה. מה זה חומר פעיל? איזה חומר פעיל? תגע, אני אגיד לך. אתה רואה את זה? מה זה עושה? אתה רואה, זה נוזל. כן, כן. זה נוזל. אבל צריך לעטוף את זה שזה יהיה. מה הוא עושה? לא. במקום? לא, מה פתאום? ישר. לא, לא. מי? אז מה הוא עושה? מי? האמלה לא מיד. מי המחל? מרדים. האמלה זה מקרם. לא, לא. לא מקרם. לא, כי יש ספרים שמקררים. לא, לא. זה משהו אחר. כמו שקיבלת מכה. זה משהו אחר, זה אם קיבלת מכה, יש לי כזה משהו. ויש כזה שהוא נוצר אבקה לבנה, לפצע. לא, זה לא. פה זה בעצם, אתה שר אפילו על פצע פתוח. זה ילחוש. רגע, אתה שם כל אחד? זה ילחוש. אתה שם את זה בצבע חודרנית? אני שם את זה. גם אני שמה ליבלת חודרנית עם בחורה. מאוד כואב. אז ככה, אשתי מטפלת בנשים בחדר הזה, ואני מטפל בגברים שם. אז היא יודעת, כאילו, מניסיון של נשים. העבודה היא בעצם נשים, גברים זה אותו דבר, שתבינו. היתרון שלה שהיא יכולה לעבוד עם נשים ואני לא. זה היתרון. עכשיו, מה שאנחנו עושים בעצם, אני סומך על עצמי מהידע שלי, אני לא עובד עם זה. אוקיי? אני לא עובד עם זה, בכלל. אני עובד עם זה למקרים אחרים. אוקיי? אני אסביר לכם אחר כך. אני... למה? תחשבו רגע. אם בא בן אדם, הרי בעצם... אתה רוצה להרגיש איפה כאב? בעצם תקשיבו, בעצם תקשיבו. מה הסוד? מה הרעיון פה? אם הוא בא אליי בן אדם שהכל עם דלקת, מוגלה, זה כמו ליום אשר לא בתוך הנהל, זה לך. והמוגלה רקחה את המקום. הציפור הזה רק לחתוך אותה בלי מים אפילו, כי היא רוקחת, אתה מבין? היא מאוד רכה. אז לא בא לי לגזור אותה, כי כבר המוגלה עשתה לי את העבודה. אתה מבין? כבר הדם וההפרשה שיש פה עשתה לנו את העבודה. אבל לא להראות שאנחנו עובדים, לא כמו הרופאים ישר, זה לגזור שלום. אנחנו שמים את הרגל במים, גם זה עוד יתרון, זה עוד יתרון לרקח. וגם, זה לא נעים שהוא בא עם מוגלה, אז ככה זה נקי כבר יותר, אנחנו נקים, מסדרים, אתה מבין? זה אחרת, שזה יוצא בתוך המים, אוקיי? וגם, אם תחשבו, הוא בא עם ריח חריף של המוגלה, אז אם הוא שם את הרגל בתוך המים, אז זה אחרת, אוקיי? בסדר? עכשיו, דיברנו על, בעצם על מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו הולכים עכשיו לגזור את הציפורן, ללא כאב. אנחנו לא מכירים. כן, אני רואה שהוא... אחי, זה בלי כיף. אחד שומע לא כאב, תרים את הראש. תאמין, ישר, נהנה כזה. זה בלי כיף. אם כואב, אז תגיד לנו. No pay. ואנחנו נראה, אני אראה לכם איך אנחנו גוזרים. עכשיו, רצוי לעבוד עם כלי נכון. לציפורן חודרנית.
יש לנו כמה סוגים של צבתות. אוקיי? יש לנו צבת שהיא הולכת בצורה כזו. שימו לב, קצת כמורה כזו. ויש לנו צבת שהולכת, שהשפיצים שלה ישרים. אוקיי? ואנחנו בציפורן חודרנית עובדים עם צבת שהוא בעצם ישר. אוקיי? למה? כי אנחנו רוצים בעצם לחדור, אם אנחנו אמרנו פה, ואנחנו רוצים לחדור, כן? אם היא הולכת פה, היא יכולה לעקוץ את הבשר, לצוות אותו, לעקוץ אותו, לדקור אותו, ואז הוא יברח. לכן אנחנו לא נותנים לו. אנחנו, אני אראה לכם איך אני תופס את הרגל בצורה חזקה, ולא לא כואב, לא? שלא יברח. לא יברח, הוא יכול לדקר, לחטר. אפשר לעשות ברית עם זה, עם הצוות. אתה יכול לקבל את זה, כזכרת משנית. לא, לא, לא קורה. אין כאב. לא, זה שנם ויתפרים. עכשיו, יש עוד משהו. מה ההבדל בעצם, מה ההבדל בינינו לבין הרופאים? שימו לב כמה הרופאים עושים נזק. עוד שתי דקות, אני אסביר לכם את זה. ותראו, אתם תאריכו את עצמכם, פתאום, אחרי האצבע הזו. הרגל נמצא בתוך המים. מה הבעיה בזה? האצבע, חשוב לי, אין לי בעיה שתעמוד ככה, אבל האצבע חמור. לא, פה לא צריכים, פה רציתי רק להראות לך. אוקיי. זה אחרי שהוא חתך לי, זה גודל אחר, ותסתכל על זה. אתה רואה את זה? לא, אז למה לבן אדם לא עושה את זה וזהו? אני אסביר לכם, עוד מעט. כשאני אבוא לפה, אני אסביר לכם, אוקיי? יאללה. עכשיו, את זה שאתה מחזיק ביד, זה נקרא מאלחש, שומע? כן, כן. נכון, רשום פה 10%? זה לפעמים, כן. אני לא מראה להם. אני לא מראה להם, אני אומר, אני שם ילדות, ילדים באים אליי. אני אומר, אני שם לכם מרדים עכשיו את זה, אתם מרדים את האצבע. לא גם 10%, נגיד לו 10%, יצחקו אליי. אחרי כמה שניות, זה מרדים? 10%? זה לא מרדים. אז אני לא מראה להם את ה10%. אה, אבל הם עושים פה. גם לא מבינים. לא מראה, אתה מבין? הם לא מבינים גם את זה. נוסיף אפס. טוב, מה שקורה, יש הבדל, שימו לב, בין רופאים לבין הפדיקוריסטים הרפואיים. שימו לב, אני לוקח את האצבע, כן? סכן, הוא התייבש שם. אני לוקח את האצבע. שימו לב, אני מחלק את הציפורן לארבע. ארבע רבעים, אוקיי? אני לוקח את הציפורן, אני מחלק אותה לארבע. ארבע רבעים, אוקיי? עכשיו, שימו לב, איפה כואב בדרך כלל בציפורן החודרנית? או פה, או פה. בפינות. איי, אל תיגע בי, פה כואב לו. אבל מה, אם תשימו לב, גם נתחיל להיות אדום פה, גם פה. זה משליך מפה לפה. זה רק הבשר. הכאב, בדיוק, הכאב הוא פה. המוגליים עד לכאן. אפילו לפעמים עולה עד למעלה. בדיוק, גם פה, אם הם מחמרים, אם מזניחים את זה, אז אני כבר הייתי גם פה והכל. אבל אני יודע איפה המוקד. של הכאב. המוקד של הכאב זה בפינות. או פה, או פה. לכן, אנחנו מה עושים? גוזרים ככה, שימו לב טוב. מפה, מהרבע הזה, עד כאן. זה החתיכה שאני גוזרים. אז מה עם השפיץ הזה? שאלת אותך אז. מגיעים לפה, ואז אפשר עם הטיפה הקטנה להוריד אותו. ואם לא עכשיו, בעוד שבועיים. ואז כן יכלו להוריד? למה? כי כרגע זה כואב לו. אז אם הקלת לו על האצבע, בעוד שבוע כבר הוא לא יכאב לו, אז אין לך בעיה לגבור את הפינה. הפינה הזו לא תזיק במשך 10 ימים עד שבועיים. אם אתה מתחיל לגדול... אז בעצם ככה אתה גם עוזר לצפון את הפטריה בזווית הזו. במידה ויש פטריה. זה אותו דבר בעצם. כן. אפילו שיש שם משהו, אתה טיפה משייף. כן. הוא אמר לו, תבוא עוד שבועיים ונעקוב אחרי זה. אני לא משייף כרגע. כרגע אני מדובר על ציפורן חודרנית שאני גוזר. אבל אתה ציפה, לא צריך לשייף שם בפנים, לא, זה כואב, לא, לכן אי אפשר לשייף. לא, לשייף. זה לא יכאב לו. לא, אז למה אתה משאיר את זה, לא משאיר? אני משאיר לו את זה, כי אם אני כאב לו כבר, כל האזור.
אם אני אתחיל לשחק לו פה בזמן שכואב לו, הוא יקפוץ. אתה מבין? עוד 10 ימים אתה כן תשב טיפה. עוד 10 ימים כבר לא יקאב לו. אני יכול לעשות מה שאני רוצה. אתה מבין? וכבר הוא מכיר אותי. והוא כבר מכיר אתכם. הוא יבוא יותר רגוע. הוא יושב, הוא יצרתם אמון. הוא פתאום רואה, אמא, תראי איזה יופי. אתה מבין? האמא שמחה, אבא שמח, הוא בא בזה. בכיף. בדיוק. אתה מבין? עכשיו, אמרנו ככה, אם חילקנו את זה ל4, נכון? 4, אז שני הרבעים האלה, מה שכואב פה, אז חותרים או פה, או פה. פה זה שני רבעים בריאים שצמודים לבשר, רבותיי. ומה עושים הרופאים? אתה יודע מה הם עושים? הם עושים, על זה הייתי, הייתי אצל הרופא, אני לא יודע. שימו לב מה הוא עשה. הרופא, או במקרה, תקשיבו טוב, מה שהוא עושה, הוא עוקר את הציפורן, הוא נותן לעקור, אבל במידה בורא הציפורן בריאה ורק פה, מה הוא עושה? שימו לב, הוא מרדים את המקום, נותן זריקה פה, והוא גוזר מפה, שימו לב, מפה עד פה. עכשיו, פה אמרנו זה בריא, נכון? שני הרבעים האלה. הוא פוגע במקום הבריא. זה צמוד לבשר, אבל אתה לא תרגיש את הכאב, כי יש לך, היא מושבטת את האצבע, היא רדומה. ואז הוא מה עושה? עוקר עם הבשר. ופה הוא עשה טעות. כי הוא שינה, הוא שינה לציפורן את המסלול של הטבעי. מה הוא עשה? שימו לב מה הוא עשה, הוא עשה נזק. רופאים לא יודעים, אני רוצה שתבינו, רופאים לא יודעים לעבוד עם ציפורן לחבונת. נקודה. לא יודעים. אני הלכתי פעם עם לקוח שלי, היה לו פה בונגלוס כזה, בשר. בשר, קוראים לזה בשר פרה. אין מה לעשות איתו. חייבים להוריד אותו, את הבשר הזה. הלכתי איתו לכירורג, כאילו אני גיסו, לא אמרתי שאני רוצה. היינו באיזה מקום. עכשיו בא הרופא, הכירורג, אומר לו שב, תראה לי, אומר לו הנה, הוא מראה לו, אומר לו טוב, אנחנו נעקור לך את הציפורן. אז אני אומר לו, תשמע הרופא, אני מטפל אצל איזה פדיקוריסט כבר כמה זמן, ואין לי ציפורן חודרנית, אבל החתיכה הזו שיש, הבשר, היא מפריעה, היא בחיים לא תיתן לציפורן לעלות למעלה. צריך להוריד אותה, לחתוך אותה ולהוריד, בשביל זה באתי. אל תגיד לי מה לעשות. אל תגיד לי מה לעשות, אתה לא תלמד לי את העבודה. הוא אומר לו, אבל הייתי צריכה כמה פעמים. גזרת לי, עקרת לי, וזה חזר. אז מה עכשיו, עוד פעם? וכן, אני אעשה לך את זה, ותבוא עוד פעם אני אעשה לך את זה. תראה איזה חוצפה של בן אדם. ברגע שזה עשית לו ככה, בוא. אין לי מי לדבר בכלל. אין לי מי לדבר. בסוף הוא הלך לאיזה כירורג אחר, פתח תקווה שם, והורידו לו את זה. 3 שנים הוא סבל. מציפור הנכון. רגע, אם אתה... אתם תראו, אם יש בעיה, אם יש פה בעיה, בליטה של בשר כבר, ותיגעו בו אבן, תדעו שהבן אדם הזה סובל הרבה זמן, מעל 2-3 שנים, לפי זה אתם תדעו, אם הבשר הוא כמו אבן, אתם תדעו לזהות כמה זמן הבן אדם יש לו ציפורן חודרנית, וברגע שהחתיכה הזו נמצא כבר 2 שנים, אל תתחילו עם הציפורן. מה הבעיה שחותכים שם? לא ראית את זה. הוא מוריד את זה בשנייה. ואז שהוא מוריד את החתיכה, אתה רואה את זה, נהיה מצב כזה. ואז הציפורן יכולה לצאת. קל לך לעבוד איתה. קל לך להשתלט עליה. הבנת? כן, כן. אני הרבה שלחתי להוריד מזה. מה הבעיה שנכנסים עד בפנים ואחרי זה לא גודל פה? איפה? כמו שפה הוא עשה. נכנס בשתי הצדדים עד לפה, ועכשיו לא גודל. יש לי רגוע, אין לי כאלה. אני אגיד לך מה הוא עושה. כבר כמה שנים. אני אגיד לך מה הוא עושה. תקשיב, הוא חתך לך עד פה. כן. ושם לך חומר. אוקיי. החומר הזה, זה חומר שהרג לך את השורש. אוקיי, נו. הרג אותו. אבל אין לי כאלה. שנייה. אבל ראית איזה ציפורן יש לך? איזה צורה? צורה יפה? מאכפת את זה, מתחת לגב רואים. צודק, הנה, מה רואים? לא רואים. שמתם לב? נשים לא רוצים, נשים רוצות שיהיה ציפורניים יפות. עכשיו באים אליי... עכשיו תסתכלי את שתי את זה. כן, אתה צודק. זה היה פעם ככה, והוא עשה לי מזה ככה. כן, כן.
ולא היית רוצה שיהיה לך ציפורן נורמלי? אני רוצה שלא יהיה לי כאבים. שנייה, לא היה לך כאבים, אתה בא לפדיקוריסט, לא לרופא. הוא אמר לי לא. מה שייך שם? יש לי פה מקום להגדיל, אמר לי לא. אם אתה שואל רב, אתה צריך ללכת את השם. הם רואים דברים שאנחנו לא רואים. טוב. עכשיו היינו, אנחנו מנגבים קודם כל פה. אתם צריכים להבין שהלקוח, כל תנועה שאתם עושים, הוא עוקב אחרי זה. כי הוא בלחץ. הדבר הראשון שאתם אומרים, לא באים ישר על זה. על הכאב. פה. מנגבים לו לאט לאט, באים, רואים? ושימו לב, שמים את זה ככה. ממש באוויר. לא לגעת. אתם יוצרים אמון. ללקוח שאתם לא מכירים. בסדר? לחץ את פעם אחת, כאב לו גמרנו. הוא יודע שזה כואב. ככה שימו לב, הוא לא כואב לו. כואב? לא כואב. נכון? יופי. עכשיו. ואנחנו בזהירות, בזהירות נגבים לו פה את הסבון. לא ממש, רק סבון שיש את הקצב. עכשיו זה בסדר. יש לנו את המנורה, כמובן. עשר. טוב. זה כמו יתרות, לא? עכשיו, אתם לא יכולים לעבוד ציפורן חוזרני בצורה הזו, שהרגל ככה. היא חייבת להיות מצב כזה. אתם באים מפה. בסדר? הבנתם? אני רוצה שתרים רגע. תרים ככה. זהו. בסדר? אוקיי? בדרך כלל אנחנו מרימים אותם שיהיה להם... יש לי כיסא גבוה, הוא מעוניין שספרים, אז הוא גבוה. למשל, כיסא כזה, למשל, הוא מתרומם צעד, בשביל להתרומם, אתה צריך לקום ואז לחוץ הוא יתרומם, נכון? כן, כן. ההוא, אתה יושב גם 200 קילו, הוא מרים. כי ההוא 2,500 שקל עולה כיסא כזה. זה שספרים, אתה מבין? אז עם הרגלית אפשר להרים אותו עד למעלה. ואז הוא לא יקפל יותר מן את הרגל, או אישה, או זה, בסדר? אוקיי. אז אנחנו רק במצב הזה גוזרים, בסדר? איפה סכין? איפה סכין? לא, זה לא כואב. זה לא כואב, אל תכניס אותו בלחץ. הנה, זה כואב. זה לא כואב בכלל. חשוב לי מאוד. מה? לא. אה, כן. תביא לי. חשוב לי מאוד, אתם שימו לב, אנחנו מחטאים את הכלים לפני שמתחילים לעבוד. בסדר? חשוב מאוד לחטות את הכלים. גם אם הוא חוטא בסטריליזציה, אוקיי? בכל זאת, בקנאות, להקפיד על חיטוי, זה בעצם על כל 70%. אוקיי? טוב. אוקיי, כולם רואים? קודם כל שימו לב מה קורה. הציפור לא גזורה, פה יש לו שני שפיצים. אז אנחנו גוזרים לו טיפה פה. למה גוזרים לו פה? כי תחשבו, פה זה לא כואב. ברגע שגזרנו ולא כאב לו, עוד יותר אתם נותנים לו להרגיש טוב. בסדר? עכשיו, יש לנו את הבעיה פה. אתם רואים פה? עוד זה הבעיה, כן. לכן אנחנו לוקחים את זה, ובדרך כלל לילדים אנחנו לא מראים. אני שם את זה ככה, אז תקלו. ככה, ו... אתם רואים? בצורה כזו, תופס לו את האצבע פה. שפה ברורה. בצורה כזו, כן? את רואה? לא, אתה סוגר לי. אוקיי. הוא כבר אמר יותר קשה. כבר גזרו לו פעם? כן, אמרתי לך, אבא שלי גזר לו. אוקיי. יש לי סיוט, עד עכשיו. אבל הוא מאמין לאף אחד. אוקיי. עכשיו תשימו לי. כל פעם מאכילים אותו באותה מסיר. אז מה יהיה? אוקיי. עכשיו הוא מפחד. עכשיו לא לזוז, טוב אתה? יש ריק נפיס ואתה רגע זה ריקס כדי מחנה השטור. שימו לב, אני רוצה שתבינו. אני מתמקמין טוב. תופסים את הרגל, את הכיסא ברגל. זאת אומרת, הרגלית, פה תופסים אותו, שלא יזוז. אוקיי? בעדינות, ברגע שהוא יזוז, נתפוס קצת חזק. לא לתת לו לזוז. שימו לב. אני מראים פה. שימו לב, אני רוצה שתראו.
אני מראים פה, שימו לב, תראו, אני כבר נכנס קצת, עוד פה, תגידו... תדווי? לא, לא עושה חשב, לא עושה תדווי זוג. כואב, תגידו? לא, לא, הוא אמר שלא כואב לה. שימו לב, אני מראים עוד קצת, זהו, עד פה, לא צריך, אמרנו, זוכרים? חצי. חצי, הרבע, הרבע העליון. שימו לב, לקחתי את זה. אני מוריד, הוא תופס פה, בצורה כזו. אתה שובר את זה? לא ככה. מתחיל לשבור ימינה קצת. שימו לב, ראיתם? לסכין, ולכאן, גם לכיוון הזה. סוחב, לאט, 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 וזה בחוץ. קו? רגיטין? לא כואב לך בכלל? איפה זה? איפה זה? שמתם לו מה היה לו? זה? כן, זה מה שהיה לו בפנים. הנה, זה היה לו בפנים, כל זה. כל זה היה בפנים. אז כזה מסע השפיץ הזה? הוא לא מאמין מה שעשית לו. איזה עוד השפיץ? לא, כי אבא שלי חתך לו בשר החי. עכשיו, אנחנו אמרנו ככה, ללא כאב... אבל איך ידעת איפה? רגע, שנייה, שנייה. ללא כאב, ללא זריקות, ללא דם, ללא תחבושות. כאב לו? לא, כאב. אז אמרנו ללא כאב. עשינו זריקה? לא. דם. אתם רוצים לראות דם? בבקשה, תראו. יש דם? אין דם, נכון? אין דם. שימו לב, דם זה נקרא כזה, דם סתכל, דם זה נוזל, מטפטף, זה נקרא דם. כשרופא חותך, אתה יכול לשאול אותו. כן, אדם יורד, בטח, הוא שם איזה, שם תחבושת, בטח, מה זה? לשחול ככה, הוא לא יכול לנעול תנח. נכון, הולכים אין לבית, הייתי שכן שלי. תראה, אצלנו... אחרי זה שמתעורר, יש לך איסורים נוראים, שמתעורר... עכשיו שים לב, ראיתם את זה? רגע, איך ידעת מה אתה מושך פה? פה את הקצה הזה. אני משכתי מה שיצא יצא, זה... אבל זה כבר היית צריך למשוך, זה לא מה שהיה... אני תפסתי. לא מה שחתכת. אני גזרתי פה. אתה חתכת לפה. את החתיכה הקטנה. כן. גזרתי. עד לפה. ותפסתי את זה פה. נו. החתיכה הקטנה. ומשכתי אותו החוצה. למה שזה יצא? אבל בדיוק, למה? הוא היה מחוברת. קודם כל הוא מאוד רך בגלל שהוא היה ברכה מאוד. אבל זה... באיזה מקום זה נשבר? בגבול של כאילו בריא או לא? בין הבריא לחולה. החולה. איפה שהיה מוגלד זה גם צידות. זה גם צידות. שמתם למה אני עשיתי? כן, עשית, הרמתי ככה, קודם כל ככה נכנס, נכון? כן. עכשיו, תפסתי, הפכתי את זה, תפסתי פה, שימו לב מה קרה לה, שימו לב, סובבתי את זה. סובבתי, והלכתי לפה. לא, אבל פה, עכשיו, שימו לב, רגע, שיהיה מצב... תסביר על הנייר שאתה גוזר, יותר טוב. לא, לא, בסדר. יותר מזה, ברגע שאני מושך לכאן, יכול להיות מצב שיכאב לו פה, נכון. אז אני עוצר והולך ימינה. יכול להיות שיכאב לו, אז אני עוצר והולך אליי. שימו לב, אני משחק עם הציפורת. אני הולך לפי שלא יכאב לו, ולפי שהציפורת יצא. הבנתם? אבל איך ידעת שזה לא יכאב לו? מהניסיון. זהו, ניסיון, פרקטיקה. הוא עושה פעם אחת ככה, הוא ראה שהוא בוחר, הוא עושה ככה, הוא בחר. זה באמצע. 20 שנה אני מתעסק. בסדר, אבל אנחנו צריכים... שנייה, שנייה. עכשיו בואו תסתכלו. הקרוב שלך, תראה אם הוא יקפוץ את התקרה, סימן שיקרה. עכשיו בואו תסתכלו. רגע, תסתכלו עוד משהו. תראו, אני פותח פה. אתה רואה? תסתכלו, אני פותח פה. תראו מה קורה. עד לאן חתכתי. אוקיי? אתה רואים את הלבן הזה? הלבן זה אור. לא לגעת בו, זה לא ציפורן. ופה יש לו פצע. עכשיו, הפצע הזה נוצר... כואב לו הפצע. לא פה. פה לא כואב לו. כואב לו פה, הפצע. אתה מבין? ולכן אנחנו שמים עכשיו משחה. תביא לי משחה, בבקשה. רגע, ופה. רגע, מצד השני בצד? שנייה, שנייה, מה אתה עושה עם צד האור קשה הזה? אני הרבה שמה משחה... זאת... שמה זה בפנים. לא. דרמטול. לא, לא. דרמטול הוא מצוין. הוא גם עוצר דם. לא שם.
לא. זה מטור, זה בנשם אחר? לא, לא, זה 20 שקל. מה עם הצד השני? מה, זה אבקה או זה... זה אני לא משנים? זה כמו... אבא שלי חתך לו גם בצד הזה. זה אבקה צהובה. לא, לא, לא נגע. הרב מחפות משתמש זה בברית. לא נגע בצד השני. למה, יש לו... זה 20 שקל. מה זה טוב? לא נגע בצד השני. גם עוצר דם, גם מחטק, אלה שלא עוזר שום לשפוט במובלה. אין עוד שנייה, אני אביא משחר. גם לבש מחר. אתה מוזל את זה סתם משחר. מה, שגמר השתיק. אני רוצה לשים לו מים חמים.